בואי איתי. בואי איתי. טוב, קראתי לכם לפה כי אנחנו בבעיה שיווקית. אנחנו האימפריה ליצירת תוכן בגליל העליון. עזרנו למאות עסקים, ואנחנו עדיין נמסרת מ-2010. היי, אני רותם, וברוכים הבאים לסטודיו גולן. זה נראה לכם הגיוני? כן, מה זה פה? כמו הצלם הולך יחף, לא? אתם יודעים מה? יש לי רעיון. סרטון על גיבורי על. שלושה אחים מהגליל העליון. כל אחד מטורף בתחומו. מלחין מוזיקה, עורך ויזואליה, ולוחד הזמן בווידאו, יחד הם האחים גולן! בעזרת איחוד הכוחות, אנחנו... עצור, עצור. אנחנו פונים לקהל רציני, לעסקים רציניים, אנחנו לא יכולים לדבר אליהם בשפה של גיבורי על. אנחנו צריכים סרט רציני, אולי נעשה שואוריל. נציג את כל העבודות שעשינו בקצב מגניב. בן, יבנה לנו ביט. רגע, רגע, רגע. יש לי רעיון. אולי נעשה סרטון תדמית על איך שאנחנו מתכננים לעשות סרטון תדמית. רגע, אבל סרטון תדמית בלי קריין. ברור שיש קריין. סטודיו גולן, הסטודיו המוביל בצפון ביצירת תוכן שיווקי לעסקים. צילום וידאו, סטילס, עריכה, אנימציה ואולפן הקלטות. הכל במקום אחד. סטודיו גולן.